גיטין דף חפחס, אומרת המשנה, המביא גט והניחו זקן או חולה. המשלח נשאר שם זקן או חולה, נותן לה, הוא יכול לתת לאישה את הגט בחזקת שהוא קיים. ולא חוששים שמה המשלח מת וכבר בטלה השליחות מקרה שני, בת ישראל הנשואה לכהן והלך בעלה למדינת הים. אוכלת בתרומה בחזקת שהוא קיים והיא לא צריכה לחשוש אולי הוא מת והיא כבר לא יכולה לאכול תרומה. מקרה שלישי הלוך, שולח את התור ממדינת הים. והשליח מביא את זה פה לירושלים, מקריבים אותה בחזקת שהוא קיים, לא אומרים אולי בינתיים הבעלים מת. והגמרת תשאל למה צריכים את כל שלושת המקרים. הרי בעצם יש כאן רעיון אחד, שהולכים העמד דבר על חזקתו והאיש הזה אם הוא היה חי כנראה הוא גם עדיין חי. אמר רוב אלושנו אל הזקן שלא הגיע לגבורות שלא הגיע לגיל שמוני וחולה שרוב חולים לחיים אבל זקן שהגיע לגבורות וגוסס שרוב גוססים למיטה לא נלך אחר החזקה והיא לא תאכל תרומה ולא נוכל להביא את הגט ולא נקריב את הקורבן. הית והבאי המביא גט והניחו זקן אפילו בן מאה שנה נוטל לב בחזקת שהוא קיים. תיופת. באמת אומרת הגמרא זה קושייה והיא ביתא אם אפשר לתרץ ולהגיד, כיוון דא יפליג יפליג. בן אדם שהוא בן 81 או יותר עד 90, הוא נחשב קרוב למות. אבל מי שכבר יפליג עבר את זה, אז הוא לא כמו שאר בני אדם. וכבר לא אומרים עליו שהוא קרוב למות. רמי ליאבי אלא רבי אבי שאל סתירה. תנען אצלנו למדנו המביגת והניחו זקן או חולה נותן לה בחזקת שהוא קיים ורמינו. הרי זה גיטך שיחול שעה אחת קודם למיטתו. ככה הכהן נתן גט לאשתו. הוא לא רצה שהיא תיפול לעיבום או משהו כזה. אסורה לאכול בתרומה מיד. כיוון שאולי עכשיו זה השעה שקודם למיטתו. למה? חוששים למיטה או לא חוששים? אמר לו, תרומה גיטין קרמית? מה אתה מקשה? תרומה אפשר. בתרומה אפשר להחמיר, להגיד לה, תה, תהי ניזונת מן החולי. אבל גט לא אפשר, כי אם אתה תחמיר בגט, אף אחד לא ישלח לאשתו גט, אז כולם יישארו עגונות. טוב, אומרת אמרה ככה, ורמי, תרומה תרומה, בוא נקשה מתרומה על תרומה בעצמת נא. בת ישראל הנשואה לכהן, והלך ועלה למדינת הים אוכלת בתרומה בחזקת שהוא, שהוא קיים. ככה למדנו במשנה שלנו. ורמי, נו, הרי זה גיטר שחת קודם מיטתו, אסורה לאכול בתרומה מיד, הנה פה זה כושה מתרומה על תרומה אמר רב עד אברי לרבי צחוק שאני אטם שערי עשרה עליו שעה אחת קודם מיטתו. זאת אומרת כך באמת למיטה לא חוששים אבל פה הוא לא אסר עליה ממיטתו אלא הוא אסר אותה עליה שעה אחת לפני המיטה. אז אני כל רגע ורגע אומר אולי זאת השעה לשעה קודם המיטה כן חוששים אז הגמרא אומרת שזה תירוץ דחוק, למה? לא, מה תקיף לרב פופר? ממי דאייה מית ברישה? מאיפה אתה יודע בכלל שהוא הבעל ימות קודם ואז היא אמורה בוודאי להיות אסורה שעה אחת? אתה אומר אולי זאת השעה הזאת. דלמייה מית ברישה? אולי היא תמות לפניו בכלל? אז נמצא שאף פעם לא תהיה השעה הזאת שסמוכה למיטתו. אז אולי בכלל אין כזאת שעה, למה לחוש לה? אלא אמר רבה אלוקה, שהו רבי מאיר דולוך חי שלמיתה. או רבי יהודה דחי איש זה מחלוקת תנאים דתנן, עמדנו במשנה שהזכרנו אותה למעלה. הלוקי רעיין מבין הקוטים, שהקוטים לא מפרישים. והוא רוצה לשתות, יש לו 100 אלוגים, ואין לו כלי להפריש לשם את התרומה. אז הוא אומר ככה, שני אלוגים שאני עתיד להפריש, הרי אין תרומה. עשרה מילים שאני עתיד להפריש, הם יהיו מעשה ראשון. כמובן ואחד מהם הוא תרומת מעשר. או שהוא לא צריך עכשיו להפריש את התרומת מעשר. תשעה מעשר שני הוא מיכל, מחלל אותו על איזה פרוטה שיש לו בבית, ושוטה מיד דברי רב מאיר. ורב מאיר לא חושש שמא ייבקענו, זאת אומרת הוא לא חייש למיתה. רב יהודה ורב יוסי ורב שמעון עושרים ואמרנו למעלה למה? שמא ייבקענו הם חוששים למיתה. אז זה מחלוקת הנעים הזאת. רוב אמר תירוץ אחר, שמא מת לא חי שינה. תשאל, אולי הוא כבר מת? זה לא חוששים, יש חזקת חי. שמא ימות, ואז השעה הזאת, שעה סמוכה למיטתו, זה חיישינא. זאת אומרת, מה רוב השונה מהתירוץ של רב אדבריילא רבי צוק? רב אדבריילא רבי צוק אומר, חוששים לשעה. רוב אמר לא, חוששים שמא ימות, על זה אין חזקה. אמר לו רב אדבר מתנה לרובה והנוד, שהחשש הוא שמא ייבקע, וכשמא ימותו בפליגה. אמר רבי יהודה מדס קרתא שיינן נוד אפשר ומסר לי לשומר השומר יכול לשמור את זה שזה לא יקרה לא ייבקע לא מתקיף לרבי שר שירוויח ארבע צריך השומר שלך בעצמו צריך שומר זאת אומרת אולי השומר יפשעה והוא לא ישמור טוב אלא אמרו ושם מת לא חיישינן לכולם שם הימות זה המחלוקת הנעים רב מאיר עם רבי יהודה ורבי יוסי ורב, ורב שמע אמרנו במשנה שולח את הטום ממדינת האמרו בעין השמיכה אז לכתחילה, נכון שהשמיכה לא מעכבת, אבל אין, זה לכתחילה לא עושים דבר כזה להקריב קורבן בלי שמיכה. אמר רב יוסף בקורבן נשים שנשים פטורות מן השמיכה, כי כתוב דבר בני ישראל, בני ישראל, ולא בנות ישראל. רב <אף> פופה אמר בחטאת העוף שאין עליה שמיכה, וצריך את כל שלושת המקרים במשנה, דאי <אף> השמינן גט, משום זה לא אפשר. כמו שאמרנו למעלה, אם אתה תחשוש למיתה, אולי נשים יישארו עגונות, אף אחד לא ישלח גיטים. אבל תרומה זה אפשר, אם לא, לא נקל ולא נסמוך על החזקה. ויש מיני תרומה דזיבין, זה לא אפשר, לפעמים היא ענייה, והיא צריכה פרנסה. אז לכן נותנים לה תרומה. אבל חטאת העוף מספיק לא לעול חולין לעזרה. צריך שגם חטאת העוף מקריבים. הצוסות שוענים, הרי יש לנו כלל, חטאת העוף בעל הספק. מה בכלל היה אהבה מילה? אומרים תוסות, יש לומם. דאדם עצמו בדין הוא שמביא על הספק לפתור עצמו אבל לשליח לא ניתן לו להביא חולים בעזרה מספק אפילו שזה חטאת העוף אומרת המשנה שלושה דברים אמר רבי אלעזר בן פרתא לפני חכמים וקיימו את דבריו עיר שיקיפוה כרכום איזה מצור או ועל הספינה מטורפת בים שהיה שם מישהו ועל היוצא לידון שלקחו אותו לדון דיני נפשות כל שלושת המקרים האלה שהן הבני אדם האלה בחזקת קיימים. אבל עיר שכבשה הוא ספינה שכבר עבדה בים, היא לא מטורפת, אלא היא כבר טבעה. והיוצא להיהרג, כבר נגזר דינו, נותנים עליהם חומרי חיים וחומרי מתים. מה זה אומר? בת ישראל לכהן. נחמיר עליה שאולי הוא מת, ניתן עליה חומרי מתים. ובת כהן לישראל היא לא תחזור לבית אביה כי ניתן עליה חומרי חיים לא תאכל בתרומה. אמר רבי יוסף לא שרנו אליו בבית דין של ישראל אז אני אומר נותנים עליו חומרי חיים אולי הוא חי אבל בבית דין של גויים כיוון דגמיר ליה דינא לכתול מיקטלקטליה וכבר לא רואים לו זכות. אמר לו אבייה בית דין של אקום למד המקבל לשוחדה אמר לו כי קי שקליה מתי הם לוקחים שוחד מקמי דלכתום פורסה שלמג אחרי שיצא פסק דין אבל למטה, לבטר, דמכתם פורסה שלמג, אז הם כבר לא לוקחים שוחד. מיתוה. כל מקום שיעמדו שניים ויאמרו מעידים אנו את איש פלוני שנגמר דינו בבית דינו של פלוני. ופלוני הוא פלוני ידע והרי זה יהרג, ולא אומרים אולי נגמר, אולי ביטלו את הדין. על הגמר הדין מבורח שייני, זה שברח כבר לא מחפשים לו זכות. תושמע שמע, שמע מבית דין של ישראל שהיו אומרים איש פלוני מת, איש פלוני נהרג. יסיעו את אשתו. כי הוא ודאי מת. אבל אם הוא שמע מקומון טריסין של עובדי כוכבים, אלה שממונים להרג, הם אומרים שפלוני מת, שפלוני נהרג, אל יסיעו את אשתו. אז בואו נברר מה אם מת ומה אם נהרג, אם הם מת, מת ממש, ונהרג, נהרג ממש. אז דקבוסי גבי עקומא, מה אל יסיעו את אשתו, הרי זה מסיח לפי תומו. הקיימון על דקול מסיח לפי תומו, אמונא מהם נלי. אז אלה ודאי מה הכוונה, מת יוצא למות, נהרג יוצא להרג, בקטן יש דין של גויים לא מאמינים, ובבית דין של יש ולא חששים שמא ביטלו את הדין. עונה גמרא לא, באמת לעולם מת ממש ונהרג ממש. אז מה שאלת אודיקה? אמרת אודיקה וסגה ביעקומא מיילא. הרי ואוקיימן הנדו כל מסיח לפי תומו, אמרו נמי צריכים להאמין למספרים לה, האלה. הנמי לבמילתא שייכה בה. אז אני אומר שהם מסיח לפי תומו, מאמינים להם. אבל במי בה. בדברים שזה נוגע להם. למה זה נוגע להם? כי הם מתרברבים, הם מתפארים שהם הרגו בדין. אה, במקרה כזה אבי דלאחזו כשקרא יהוא. אולי באמת הם אמרו שהוא נהרג, אף על פי שהם לא ראו באמת שהוא נהרג. אלא הוא רק ראו אותו יוצא לידון. יקרה אמר רבי יוסף, לא שענו אלא בבית דין של עובדי כוכבים, שם יכול להיות שייתנו שוחד ויבטלו את הדין. אבל בבית דין של ישראל כיוונדנפק לידינא לקטולה קטללה. ומה אתה אומר, אולי היה איזה, מצאו לו זכות. והחזירו אותו, נכון שכך הדין, אבל זה דבר לא שכיח. אמר לו אביי הבית דיני של ישראל, נמי אפשר דחזו לי זכותה? אז הוא אומר, כי חזו לי זכותה, מתי זה מצוי? מקמי גמר דיני בתא גמר דיני טור לא חזי ליה זכותה, לאימא מסייע לי. ועכשיו מביאים על כל הטורל הברייתות שהבאנו למעלה. כל המקום שיעמדו שניהם יאמרו מי דימנו את איש פלוני שנגמר דין לו בבית דין של פלוני. ופלוני הוא פלוני עדיו, הרי זה יהרג. ראיה מפורשת שבבית דין של ישראל כבר בוודאי נגמר דינו ולא מבטלים. עונה גמר הדין מבורח שייני זה לא ראיה למי שלא בורח. תושמע שמע מבית דין של ישראל שאומרים שפלוני מת, שפלוני נהרג, יסיעו את אשתו. אבל אם הוא שמע את זה מקומון תריסים של עובדי כוכבים, שפלוני מת, שפלוני נהרג, אל יסיעו את אשתו. איך מדובר? מהי מת היא נהרג? אילם <עילה> הם מת ממש ונהרג ממש דקוותי גבי עקומא, מהי אל יסיעו את אשתו? הרי אוכיימן אלא לאו, מת הכוונה, יוצא למות, ונהרג, יוצא להיהרג. ומה כתוב? שבבית דין של עקום לא נאמנים, אבל בבית דין של ישראל יסיעו את אשתו? כמו רבי יוסף. אומרת ההמרה, לא. לעולם מת ממש ונהרג ממש. ולכן בבית דין של ישראל יסיעו את אשתו. "שאלת עוד יקב עשה יגע ביעקם עמאי לא, ואור קיימן ענקו משיח לפי תימו אמון המהים אנא מילא במילתא דא בה שהם לא נוגעים בדבר, אבל במילתא דא בה שפה הם רוצים להתרברב, שהם הוציאו למוות את זה שנגמר דינו לדין, אז אבי דלאחזו כשקריו, ולכן אי אפשר לסמוך עליהם. עד כאן דף חופכס.